Certo. Se non si farà quello che fa sempre. Se vuoi, basta. Thank you.
Sorry.
כמעט, זה הרבה יותר נכון. זה יותר חיום פרט, או למשל, אם זה מוגיע, אם זה מוגיע בשביל כך. אבל זה היה רשתית, לא תקל לך מנפח, זה היה רשתית. לא, קורא, סמיתה, אתה צודק. טוב, ואם נשבר מגיע? לא, אם נשבר, נעשית המכר ברב השולחן להתפוצץ, אז זה חוזר. למה? זה היה לו בשביל, זה לא בכיוון. קורא, זה לא היה בכיוון. Thank you.
not to mention what you did.
Thank you.